Securing your position. Proceed to the safe zone. Не знаю, что мне. It can't kill, dude. Я гляжу в том оптиму. Finishing? Where you go, Tosa? Ah, you're not there. Can do with him. Firm on, firm. Hell yeah! It's a kill, if eh. But I gave it a kill, no? Ah, you gave it? Yeah, I gave it a kill, I gave it a kill. Yeah, no, I can do. Never mind. טוב, יאללה, אלף, תעלו על עבורות תחמיץ, אלף. הוא, קבוצה מהגו, הם הרגו את הבאונטי שלנו, הרגו אותה. צריכים עדיין כסף דרך אגב. תעשו בו כסף. צריך לאסוף, צריך לאסוף. מה אתה חלה לנו שם? יש, יש כסף, זרקו לי את כל הכסף. לא, זרקו לי כסף, זרקו לי את הכסף, כן, עוד אפשר כסף, יאללה. תמיר, זרוק לי, תמיר. צריך לקבל לי ראש. תמיר, אתה שומע אותי עכשיו? אתה שומע אותו? הוא שואל. שומע אותו חלש! שומע אותו חלש. הוא שומע, הוא שומע, הוא אומר. לא יודע, אני אומר לך משהו מוזר עם תמיר. אתה לא שומע את תמיר כי הוא דיבר עכשיו, הוא אמר שהוא שומע אותך חלק. אני לא יודע, אני לא שומע אותך. אני שומע את כולם, את ירן, אני שומע אותך חזק. אני שומע חזק, כן, אתה גם, אני גם אצטרך. לא מה שצריך לתת לי. אחד צנח שם. בואו ניקח את הלודה ואז... אלי, אבל תעבור פסיכי, אה? אבל אני משחק עם האפור, אני כל פעם, אני מתאמן, אליה, אני כל פעם פורצים. יאללה, בואו, בואו, הם באים אלינו, רגע, אליה, מה אתה לוקח? הם... שני קבוצות שם, הרים. פחות, אתה יודע. בואו, בואו נדחוף מימין, בואו מימין. שתסתן, בואו מימין. לא, לא, אחד פה ממול, יאללה, חכה, חכה. שני פה ממול, אחד דם. מה, יש לי בעיות עם מסך. שניים דאון, שניים דאון. אחד פה יורים את קמפיין, ירין! שניים, שניים דאון. תחים אותי, אל תמרי. מרים, מרים, פירקתי את שניהם, תשתו. פירקת, הורד, היה אחד רק. שניים שם, שניים חיכו לך שם. בפינה? פה, פה, שניים, כן. אני חייב פלייטים, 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 מישהו לקח פה פלייטים, מישהו לקח פה פלייטים, אני מפש. גז, אליאף, תודה, תודה. אני פשוט בלי כלום. איפה הקבוצה? הנה, מסוק, מסוק. הם תחו כולם! כולם תרקו! עוד אחד על הגג! שניים מתים, שניים מתים! דאון למעלה על הגג! אחרון! אחד עליי! עליי, טים וואי! יפה! מה זה? איזה קבוצה אנחנו? איזה קבוצה? אני ככה 32! לא, אלי אבגם מעולה, ותאמיר! כן, בסדר! יש פה שלוש פלייטים ויש פה סנאי... אני ראיתי, לא יודע, זה שלושה... צריך לצריך פלייטים! אלי אבגם! סנייפרים אתם צריכים? מי גונב פלייטים? מי? פה כסף, תביאו הוא הביא. ירין, אתה גנבת לטעמי את הפלייטים? תביא, בוא קח פלייטים. מה זה פה? אתה לא שומע אותו כאילו? אני לא שומע אותו, לא, בקושי לא שומע אותו. הוא לא שומע אותו, אדיר, אדיר. לא, ירין לא שומע את תמי. אני שומע אותו רק כשהוא מדבר חזק. שומע אותו רק כשהוא מדבר חזק. אני שומע את כולכם. אני גם שומע את כולנו, בסדר גמור, את כולכם, אין בעיות, אני שומע את הסגי. טוב, יש UAV או אין UAV? אין, אני כתב. משהו פה מוזר, רק אצלו, אין UAV, אין. אין מספולות, בואו לבניין הזה, בואו, יש פולות. טוב, מה זה... כן, נכון, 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 אבל זה לא הכל רחוק. אחד פולטים, אחד באנגרים שמה? בואו, משהו באנגרים האלה, כן, יש פה גם באונטי. יאללה בוא, קח את הבאונטי לפני. אי אפשר, זה לעלות למזגן הזה, אין לי כוח עכשיו. להיות הקרובה. מה הבעיה? הופה, הביאו קלאסטר עליהם. רבים איתם, רבים איתם, אדיר, יש קבוצה בחוץ. בחנות. יכולים לבוא לעשות את זה. הנה אחד, אני עובד, רגע. אדם, מת.
לא משאיר שבועים? תימאי? לא, מת, כוונה סיים שבור אחד? אני זוכב שבור לראות אותו מתחבא מאחורי הדין? איפה בפנים? גם? גם חיסלתי אחד אחד בעצם בחנות שניים בחנות פה, יורים עליהם מעוד מקום דאון אחד מימין עוד אחד דאון משמאל פה, שניים כמה דאון אחד משמאל בנוק יורו על ידי אחד זה, זה עובד האחרון זה האחרון שם הכדור האחרון ש... האחרון כדור בורח שבור רצח, כדור מישהו נוחת, נוחתים עלינו, שימו לב נוחת מת? אני דוחף אותו בואו לשם, האחרון שם בסימון אני בא, כן, הוא כדור אבל, הוא כדור אני יודע, אני גם זה הוא לא נראה לי, לא נראה לי שלושית נראה לי לוקח מסמנטד, זה לא הוא? קח את הבנטי הכל אחלה לא יודע לאיזה כיוון הוא הלך אני אקח את הבנטי הזה אני יודע לא את המסגן, נשי לאיפה הוא? יש פה מסמנטד, יש פה מסמנטד אני בא שיהיה לך מסמנטד כן, אני חם שמע, איפה זה פסיכי? אני בא לי ארינו? שניים בדם סיימתי אותו, אלי, הבלוג לקחתי, לא גנבתי מה זה היה שלי? מה זה? שניהם הרגתי, רק אחד נשאר שניהם הוא הרג, הוא אמר עכשיו אחד מסוק חד צונח חזרו ללוט שלהם, בחנות שם חזרו בלוט שלהם דיר, כן, חזר לך, פרקו בגג, הנה שבור שיט כחול, אין פינק רק שיציץ ראיתי שהמסוק שם לא אדום הנה, הוא עוד פעם מלפק דאון אי אפשר לסיים אותם, גם אם בדאון, אתה מבין מה? חבר'ה, אני עשיתי שתיים לבאונטי שלנו דאון הבאונטי שלנו דאון כולם שם קיבלו, לא עובד פה אחד, אתם שימו אותי חלב אחד פה, אבל אני מת לא, תדחף זה לא היה פה, לא משנה אלי, אלי, מה אני יכול לעשות? לא, כי אלי עבדיר, אני לא יכול איתו, זה קשה אבל רק אני ואתה ותאמיר מרחוק עם הצלה, ואלי אבל לא עושה כלום טוב, אלי אבל זו אותם, אלי אחי, אם היית תחת, אלי אלי אבל תאמין, תעזור את האדום תעזוב עליהם, עזוב אותם teammate has been cleared for redeployment כן אני לא יכול לבוא ללוט שלי, אה, בואו טוב, אני אחד עוד תמי, חבר בואי זה הלוט אני מצומן אליהם, אז אני כאילו מושך לכיוון הרפור אנחנו פרק את הלוט שלך בינתיים יש פה עוד אפשר לקחת את הלוט או את הלוט? אני לא לוקח את הלוט, הלוט אין סיכוי אי אפשר לקחת את הלוט, עזב, נו, אני לוקח את הלוט והולך להרוג אותו באתי להם לא נכון פשוט, רציתי צריך להגף אתה גם תהיה, אני הולך את תאמיר אם היה לי לא, פשוט זה, הוא אמר לי שהם כולם מאחורי שם, יורים עליך מימין או שזה אתה יורה? לא, אני ראיתי לא, מהגג, על עדיין יש שם על הגג, אני מת, אני כנראה מת קבוצה שלמה שבור על הגג, שבור שלושה הרים שבור משמאל, הם דחפו אלינו, אלו שמקודם הרגו אותם, לא יודע אני כדור דחפו אלינו, אני הם לא מרגות אני כדור מה זה מרגות? אתה קבוצה שהגעת בוא לפה אליה, איפה אליה? הוא חזר מהם אתה גם תמות אחי, אתה גם תמות
הרגת אחד, יפה, אני שניים נופים קדימה. גם יפה. רגע. אני כדור, יום אחד פה כדור, אליה ואליה בפנים, בפנים. אליה, אליה. הוא יכול להרים אותו, אליה, אליה, אליה. כדור, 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 אחד נוק, אחד כדור. מרים אותו, מרים אותו, אליה, והוא מרים אותו. בפינה, בפינה, בפינה באמצע, בפינה באמצע. אליה, תהרג אותו. הם שלושה שם. הם שלושה שם. עכשיו, אליה, עד שאתה בא, אתה רק מוצא. מה זה עכשיו ללכת אליהם, אחי? שלושה. עוד אחד, עוד אחד. עוד שניים. לא, כי פתחת אותו רק עכשיו, זה מה, לא, לא. ה-MP5 ראית, מצאת האנימציה הזאת. אין מה לעשות, זה בעיה. לא, הייתי שנייה מלהוריד אותם גם, אבל עוד אחד ועוד אחד והייתי בפלייטים. אני לא זכבתי אותם בכלל, פשוט דחפו אותי. אני, תגיד לך מה, אני בכלל רציתי לבוא לתאמיר, אבל היו שלושה על הגג פה, יש פה שלושה על הגג שמפרקים אותי, את ברחתי אליך, ירין. ברור, אבל אז הייתי שיש קבוצה שלמה. כן, זו אותה קבוצה של הזה. זו אותה קבוצה, הם פשוט עשו לנו פוש למטה. אני יודע. דרך אגב, תאמיר, הקבוצה עם המוס וונטד זה כנראה הקבוצה שעל הגג, שלושה. כי לא הגיוני שהם... לא בטוח, לא בטוח. לא, כי המסוק שלהם היה על הגג. לא, הם אפילו UAV. אני אומר לך, הם שלושה שם, הם שלושה. עם יותר. אפילו יותר. כן, אתם רואים אחד על המסוק, אחד מוס וונטד. אלי, אבל די, תן לו לשחק. הלך לה. אתם רואים איתו כדור כדור. המסוק מחפש אותך אחי. מה, קח קינג אחי. לא, פשוט תיבר, אתה הולך נגד הזון אבל, זה הבעיה שלי. כן, אני לא דוחף אותך. כן, אני יודע. אתה מנסה כאילו להיכנס בפנים, אתה תספיק? אתה לא תספיק להיכנס. אני יודע. אה, פה כן. לא, הוא יספיק, אבל השאלה אם פה... לא, שמאלה, לא, אין שמאלה. אה, אין שמאלה שם. קח פה שמאלה, שתבל. לא, הוא יסתדר, הוא יסתדר. הם עדיין על החנות. כן, הם עושים זיג ונגמר החנות לזה, אחי. אני פשוט חכה שהם ילכו, ואז תלך לחנות. לא, אין, הם לא ילכו. הם עדיין שם, לא נורמל. הם צריכו לרדת. תח, תח את הטבע, אולי יש כסף, תחזירו עוד משהו. לא, ברחו, נראה אחד מהם פחות. תראה את הראשון, את הראשון, את הראשון. כן, אבל אני, הנה, תראו איפה הוא שלח אותי, אני לא יכול לעזור לו. אני רוצה ללכת ללואוד אאוט, אבל יש שם את המוס... בטוח, מה זה רחוק? המסוק ברח עם המוס וונטד, ברח. פה כרגע, ברחוב. מה עם הקבוצה שהרגה אותם? לפחות שהיא עדיין חבה שם, מוניקים... נכון, נכון מאוד, אבל... זה סקאבינג'ר פה, אם אתה יכול, אתה... אם אני אגיע ללוד הזה, אני אקח גוס כבר, כי אני... הנשקים שלי באנגר. תעשו, תעשו סקאבינג'ר זה ריץ. 600 מטר. ואני גם מה זה כאילו בנמוך יחסית. אני מפרק אותי תוך שנייה באוויר, אם מישהו... שיבי. כן, מלשין מאוד. מלשין? מי מלשין? זה הנה הנה אחד צנח פה, אה, בפייר, לא, לא, זה בא, תיקח כתב. כן, איך יצא גור? מה, גם במולטי יש שאלות שיש. איפה העלות שלי? אין באנגר הזה? יש. עדי, לא הייתם אומר שאין במולטי יש שאלות. איפה ה-MP5? לקחו לי את ה-MP5, זה ה-MP5 שלך הרי. תן עבים, לקחו לי את ה-MP5. מה אתה רוצה? זה דמאס? אין לי גם. לקחו לך אותו? אל תיקח את שלי, אל תיקח את שלי. האמת שהוא בסדר נראה לי, לא ירים, מה זה משנה?
לא יודע, אין לי הבנה, הייתי סומך עליו, הבן אדם שיחק עם תבור וכוון סנייפר. מה זה, זה לא מונע. חושב שהוא בצבא, אחי, עם הקומנדו. בסדר, בסדר. טוב, עזוב, אני אקח את זה כי זה עם מונליטיק אינטגרל, אני אוהב את ה... ברל. בוא ננסה... מה אתה רוצה? זה למעלה. זה לא פותם, זה למעלה. יש לכם רכב, אתם צריכים להיות ביחד, יש פה רכב גם. אל תראו, אל תראו. אפשר להרים אחד ואז לסיים את הסקאמינג'ר, אבל אין חנות. רק אצלי שם, איפה ש... בסדר, יש לו כסף אותנו להרים. לא, תתקדמו לכיוון הלוד הזה. לא, שם יש אנשים באנגרים. גם בכל מקרה אתם נוחתים על הלודד, אז עדיף... אתם יודעים על איך הוא לסופר, לא? בוא, בוא ללודד, תמיר, בוא ללודד. מה? בוא לחנות שבלודד, כי בכל מקרה הם יזכו לקחת... טוב, יש מישהו על תמיר, לא? מה זה, אתה עדיף? לא, אני פתחתי. אה, הבאת אותו. יש לנו להרים את שניהם, בוא. ככה רצים, דליה, אבל בגלל זה אתה איתי ולא הגעת אלינו בזמן, אחי. אתה אף פעם לא מגיע אלינו בזמן. תודה. אחי, אתה צריך לדעת לרוץ מהר, אלה, זה חשוב פה, אחי. אתה רואה איך אני מרים את זה? אתה לא תראה לנו חיפוי. איך אני עוקף את תאמר? יו, עוקף את זה. טקטיקה. אחי, מה הסברנו לך על המציאות במשחק הזה? מה הסברנו לך על המציאות? לא, אני מרים את זה, מציאות. זה לא משחק, מציאותי, אחי. בעיה שירים. לא מציאות במשחק. אני לא זה. אני לא יכול לתת לך את ה-MP5, אז תיקח פשוט גוסט עם MP5, יש לך, אני מקווה. אין לי גוסט עם MP5, עדיף. אין לך, נו, באמת. לא, אתה צריך להביא לי את הנשק שלי, עדיף. אה, סבבה. דקת של אליה. אבל אליה, אני אביא את ה-MP5. לא, לקחו... לא, בעצם אין לי גוסט עם בוין, עזוב, תהנה עם הנשק שלי. אין לך גוסט עם ברוין, איזה מצטי כזה. פה יש לי כבר. לא יודע, בואו תעשה את זה. יכול להיות שהברוין שלי פה, אבל אני לא יודע עכשיו איך. לא, הוא לא פה. איפה הנשקים? הנשקים נעלמו בי. אין, נגנבו את כולם, ממני. לא, הם נעלמו במפה פשוט. הם נעלמו, כן, הנשקים שחרר עליהם נעלמו. גם פה מתתי פעם. כן, נעלמו במפה. שקט שנייה, בואו נדבר על... בואו נעשה את הסקאבנג'ר, שיהיה לנו פלייטים, אין לי... יש בבלייטבוקס. יש ארמור בוקס, אתה... רגע, ניקח את הסאצ'ל? אדיר, תביא לי את הסאצ'ל. למה? נו ירין, שיגעת אותי כבר. גם. גנבת לי את האשכרה, גנבת לי את הסאצ'ל, אה? גנב. וגם את הגנבוס. יש לי גנב, זרוק את הארמור בוקס. אה, עכשיו, אני חניפול ארמור, מה זרוק את ה... גמר, זרוק, אני בלי גנב. פלייט אחד. גמר, זרוק, אל תזרוק. פלייט אחד. זה כל ספרי. יש פה אנשים? איפה איך? יו, אחד אדם וחלקתי. אז אני דוחף, אין לי הרבה, אין לי AR כמעט. אני דוחף אותם, תמי, אבל בוא תעלה איתי, בוא איתי. תקבל את הקיש שלך ונורד עשו גם רד, עשו גם רד תחיו בחנות גם, הנה אני רואה, אני רואה תחיו בחנות הנה הם חיים, אני אוריד אותם, אני מוריד את מי שבחנות שומע אותם מעליי דאון או שאלה לדאון אני עולה פה לירוק חלה אתכם אין לי כדורים, אני עם 30 כדורים עשה לו את לגופה, יש שם גופה אחת של החדרה אוי, יש בלי, אוי תקשיב, אני... הטלתי אותך. לא ראית אותו, אה? התחבר לך. הייתי הבית שלך, אה? לא יצא אותי. אין לי בית שלי, אני... כי לא ידעתי איפה הוא, הוא היה למעלה בפני. אני חייב כדורים, עד לאחר, אז אין לי שום... בוא לפה. אייה. שפרד בהמשך. אני רואה אחד שם, תומי. הנה, רכב בא לפה. תומה, אלי, אבא שלך היה בסוף? בוא נחזיק אותם, חבר'ה נו בוא נחזיק אותם, פה קבוצות שלמות תעלו לגגות רבים, הם רבים נראה לגג
כן, אני ואתה פה למטה והם בגג, נו. הנה בגג. צריכים לעבור אחד. אתה דאונטים וייט. יש עוד אחד פה? דאונט. גניבה יפה. מת. לא, אתה גונב הכל, אני לא מאמין. יש שם עוד אחד, יש לו? או שהרגתם אותי? לא, זהו, אני רק כיסה. מאז שכאילו חזרתי, חזר מהגולג. אני? זה מה שיש שבועי. רק גונב. אלי, אתה אוהב את הבורות, לא? זה הבורות שלך, אלי, אתה חייב להרוג אותו. מה, הבניין שם הוא יורה? ראיתי אותך. אלי, אבי, אתה מה זה בא לך? טוב, אלי, אבל עשה גם טים וייב, טוב. רציתי לגנוב לך אותו. בוא נגע, אני. בוא נחת מפה. מה, רואים? אל תגנבו, אבל די, לא מאמין. אני לא גנב, זה תמיר. לא, זה לא אני. די, אני לא יכול, זה תמיר גנב. מה, זה היה פה כמו תמיר, אלי, אבל... לא, אבל אני לא צריך סמן כבר, כי זה... לא עשיתי קיל אחד מאז שכאילו חזרתי אולי. בוא, בוא נעלה לרכס. די, צריך לקחת גור שם, אבל בואו לשם. אני אקח גולסט אמת. אני אקח גולסט עם MP5, אז... לא, בוא נעלה את הגולסט. אין לי גולסט כי נעלמו לי הנשקים, אחי. אז קח גולסט ואני אזרוק את ה-MP5 שלך. לא, יש לי הכל. רכב. יש לי פה RPG. איי, למה לא לקחתי את ה-MP5? כמה אני? חפות. דאון, ברכב דאון. אני דוחף את הרכב. תיים אותו? עוד אחד פה. למטה בגשר. למטה שבור. דאון שמה? קיימתי לך? למעלה אולי פה יש. אהב לי עד פה. תמיר, עליך יש מישהו? הנה, סלאטי, למה יש מישהו? דאון אחד, הוריד אותי, אלי אבלה, בוא איתו. הנה ארבע. בוא אליי, הורדתי אחד והוריד אותי גם. תרים פה. הם שניים שם, תמיר, עזרה. נימא לכם, יש עצקות מהצד. עזרה פה, אני בא, שניים דאון, אחרות אחורה, איזה שעוד? טוב, אז יש סקוואד. הנה אני רואה אותו. אל תהיו איבי. סקוואד עדיין פה. שם. תלפים. שסימנתי. יש לך תלף, תמי, תהרוג אותו, זה עם תלף. כן, אני יודע, אני אראה. בוא נחזיק אותם, אנחנו נראה עם כולם, בדיוק. עם כולם, אנחנו באים. אנחנו בפוזיציון הכי טוב בזמן עכשיו, תשארו פה פשוט. תשארו, באמת יש לנו פוזיציון. יש לנו פוזיציון מעולה, אל תרדו לנוקם, אל תרדו. קרין, פשוט שבו פה, שבו, רגע, אני רק אומר. חכה שהם יבואו, אבל חכה. הנה, אני רואה עוד מלא שם, אז חשב ש... הולך ימינה. יש עוד אחד. מה, ג'י. גנבות יפות. למה גנבות? קח את השף נקי. הייתי עושה פה 20 אם לא היית גונב לי 4 קילים לפחות. אבל הכל טוב. איכשהו תמיר, בעיקר תמיר, הציל אותנו שם. כן, אבל איך הוא הספיק ל... לא, הכל התחיל מזה שהוא החייה שם, שהם ברחו האלו עם המוס וונטד, הם תוקמים האלו. הוא הרים אותי, אני הרמתי את ירי, לא, הרמתי את אליה, ואחר כך הוא הרים את אליה. איי, איי.
במשחק הזה. כן, גם באחרון, ים הזו נחמד. כן, בוא נעשה עוד אחד. לי אין זמן. אין לו זמן. דמי, אין לו זמן.